טוב חברים, אז אנחנו מבצעים אימון ביתי היום, אימון מוקלט למי שלא מצליח להגיע למועדון. אז תתחילו את האימון שלכם מחימום מפרקים טוב טוב. אני רוצה לעבור כל מפרק, אם זה צוואר, כתפיים, שורש כף יד, סיובי אגן, אוקיי? מותן, ברכיים וקרסול. אני רוצה שתבצעו 30 סיבובים לכל מפרק. אתם יכולים להתחיל מלמטה למעלה או מלמעלה למטה. ברגע שסיימתם את זה, אני רוצה טיפה להעלות את הדופק, אז אני הולך לבצע 30 ג'אמפינג ג'קס, אוקיי? ו10 נגיעות ברצפה והרמה של הידיים מעל הראש. אני רוצה לבצע 3 סיבובים כאלה, 30 ג'אמפינג ג'קס ונגיעה ברצפה והרמת ידיים מעל הראש, 10 חזרות. סיימנו את זה ואנחנו צוללים לתוך האימון שלכם. אז האימון של היום זה 5 סיבובים שאני הולך לבצע 12 חזרות מכל תרגיל. התרגיל הראשון הולך להיות הג'אמפ סקווט. יושב לסקווט, קפיצה, יושב, קפיצה. לא צריך לקפוץ גבוה מדי, כן צריך להתנתק מהרצפה עם פשיטה מלאה של כל הגוף. ברגע שסיימנו את זה, אנחנו מבצעים 12 חצי סמוך-קום. מניח את הידיים, זורק רגליים, חוזר, נעמד. אוקיי? ידיים, רגליים, אין בעיה לעבור רגל, למי שזה מאתגר אותו, להתיישר עד הסוף בכל חזרה. אחרי החזרה האחרונה אנחנו יורדים לרצפה ומבצעים 12 שכיבות צמיחה, אוקיי? אפשר, מי שיכול בלי ברכיים, מי שקשה לו, אין בעיה עם הברכיים. ברגע שסיימנו 12 חזרות, אנחנו עוברים מיד לכפיפות בטן, מלאות, לעלות עד למעלה, 12. אחרי כל סיבוב, תפעילו לעצמכם שעון, 2 דקות מנוחה. ככה אתם מבצעים 5 סיבובים. אז תהנו, תשתפו אותי איך היה לכם, ונתראה באימון הבא.